פשוט מורה ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. יהי רצון שנזכה כולנו לאור של חנוכה, לגבורה של חנוכה, לשמחה שלה, לקידוש השם הגדול של חנוכה, במהרה בימינו אמן. משהו קטן על חנוכה, אפשר לראות דרך המספרים של על הניסים. מעל הניסים מופיע המילה גדולה, גדול, כמה פעמים? ספרתי, 4 פעמים. בהתחלה כתוב, מתתיה בנו חיים כהן גדול, בסדר. אחר כך כתוב שהקידוש השם היה גדול, לך עשית השם גדול וקדוש בעולמך. אחר כך כתוב שהתשועה הייתה גדולה, ולעמך ישראל עשית תשועה גדולה כיום הזה, ופורקן כיום הזה. ובסוף אנחנו אומרים, ונודה לשמך הגדול לסלע. כדי שניתן לנו רק פרופורציה, בכל תפילת 18, המילה גדול וגדולה מופיעה 4 פעמים. ופה בהודעה אחת אנחנו מוצאים את הגדולה 4 פעמים. שוב, לשם השוואה, בפורים זה מופיע רק פעם אחת, בעל הניסים של פורים. זאת אומרת, מה שהיה בחנוכה זה הייתה הופעה גדולה של הקדוש ברוך הוא דרך הגדולה של עם ישראל. מאיפה אנחנו יודעים את זה? יש פסוק בספר חגי שגם מדבר על הגדולה העצומה שהייתה בחנוכה. יקרא לכם את הפסוק. והרעשתי את כל הגויים, אומר חגי, ובאו חמדת כל הגויים, ומילאתי את הבית הזה כבוד, אמר אדוני צבאות, כוונה לבית שני, וכמובן נבואה שהוא צריכה לדורות נכתבה, זה גם על הבית השלישי. אומר הקדוש ברוך הוא, נכון אתם עושים את המנורה בשיפודים של ברזל, כך היה בהתחלה, אבל עוד תראו שזה יגיע לכבוד גדול, לי הכסף ולי הזהב, נאום אדוני צבאות. גדול יהיה הבית הזה האחרון מן הראשון, אמר אדוני צבאות, במקום הזה אתן שלום, נאום אדוני צבאות. הנה הנביא חגי מתנבא על הבית הזה ואומר שהוא יהיה הרבה יותר גדול. במה הוא יותר גדול? הגמרא אומרת, רב שמואל, אחד אמר היה יותר גבוה, אחד אמר שהוא היה יותר גדול בשנים, אבל בפשט הפסוק, הקידוש השם שהיה בבית שני, היה פי כמה וכמה בבית ראשון. אנחנו יודעים גם שכל בבית ראשון, עם ישראל הכיר בהשם אחד ושמו אחד, אומות העולם לא הושפעו מהגדלות של עם ישראל, אבל בית שני בהחלט גרם שינוי חשיבה עולמי עד היום. מימי מתתיהו ובניו, שמעון הצדיק, מבית שני, העולם בתהליך שלאט לאט יותר ויותר אנשים מכירים בהשם אחד ושמו אחד. זה תהליך, היום בעולם כמה עובדי אלילים יש? 10-20%. בזמן מתתיהו, כל העולם היה עובד אלילים. חוץ ממתתיהו ובניו ועוד כמה אנשים שתחברו במערות, אומר המנביא, דו לכם, אתם מתחילים פח קטן, זה עולג וגולה וגודל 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 ויהיה ענק שבענקים, מוסיף והולך. אז זה ההבטחה, ולכן אנחנו אומרים את המילה גדול וגדולה בעל הניסים 4 פעמים כל פעם. שימו לב, 4 פעמים כל פעם אומרים את זה, כי זה גדולה של השם שמתגלה עלינו. איפה אנחנו מוצאים את הדבר הזה פעם נוספת? מגן אברהם אנחנו אומרים, מזכירים את השם האל הגדול הגיבור והנורא. אז בתפילה, בקורבנות, מי שמגיע בזמן, שם בטח לב למילים
אבינו שבשמיים חי וקיים, עשה למען שמך הגדול הגיבור והנורא שנקרא עלינו. זאת אומרת, שם השם הגדול והגיבור והנורא נקרא על עם ישראל. מתי זה נקרא על עם ישראל? בעת קבצי אתכם, בעת היביא אתכם ובעת קבצי אתכם, כי יתן אתכם לשם ולתעילה בכל עמי הארץ. זאת אומרת, בזמן שעם ישראל זוכה להתקבץ לארץ ישראל, מתגלה עליו שם השם הגדול הגיבור והנורא. אז זה מה שאנחנו אומרים בעל הניסים, שהקדוש ברוך הוא אומר, שם השם הגדול נגלה עליכם. אז הכהן הוא גדול. במה הוא גדול? הוא יותר גבוה? לא, שם השם הגדול נקרא עליו. גם בית מקדש נקרא גדול. למה? כי שמך הגדול והקדוש עלינו קראת. הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו. אם שם השם הוא גדול ובית המקדש נקרא שם השם עליו, אז בית המקדש הוא גדול. אבל החידוש הוא פה שגם אנחנו אמורים להיות גדולים. גם אנחנו אמורים להתגדל משם השם שנקרא עלינו. ולכן אנחנו מזכירים את הפסוק הזה. דוגמה נוספת יש, גם כאן בעל הניסים, אנחנו אומרים בעל הניסים, מסרת גיבורים ביד חלשים. זאת אומרת, מסרת את היוונים הגיבורים ביד מתתיהו בניו החלשים. חלשים? כן, כנראה שכן. למרות שבספר מכבים, יהודה מתואר כמו אריה, כגיבור גדול, אבל אנחנו אומרים חלשים. ויש מי שמקשה ואומר, איך אתה אומר חלשים? הרי כתוב על הניסים ועל הגבורות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. התגלו גבורות. איך התגלו גבורות? בים סוף ראו בנים גבורתו, ראו בני ישראל את הגבורה של השם על הים. על הים עומדים כולם שלובי ידיים, והם רואים איך הים נקרא, אז רואים את גבורת השם. אבל בחנוכה לא נקרא שום ים. גבורת השם התגלתה על עם ישראל. אז בפועל הם היו חלשים, ובפועל התגלתה עליהם גבורות. איך זה יכול להיות? שמעתי על זה פעם סיפור. סיפור נחמד. מספרים, זה מעשה שהיה, שפעם אחת איזה בן אדם חרש בשדה. מעדר כמו פעם. והבן שלו שיחק לידו, וליד אותו שדה עברה מסילת ברזל, ותוך כדי שהאבא חורש הוא שומע את הצפירה של הרכבת, מרים את הראש להסתכל על הבן שלו, והוא לתדהמתו רואה את הבן שלו יושב על המסילה. הרכבת דוהרת, הבן שלו על המסילה, לא מבין מה הולך לקרות, והאבא זורק מיד את המעדר, ורץ בכל כוחותיו, רץ, רץ. הוא רואה את הרכבת דוהרת, והוא רץ, והרכבת לא יכולה לעצור במהירות הזאת, והוא רץ, והרכבת דוהרת, וככה בשנייה האחרונה הוא מזנק ותופס את הבן שלו ומתגלגל הצידה, ושניהם ניצלים. כמובן, אחר כך הקימו משטרה, ועדת חקירה, בדיקה, ו... בודקים, יודעים את מהירות הרכבת, רואים איפה המעדר נמצא, רואים את המרחק למסילה, ומתגלה, מסתבר שהבן אדם הזה רץ יותר מהר מהמהירות שאיימן דהו הציג פעם באולימפיאדה. אם באולימפיאדה רצים 100 מטר בכמה? 9 שניות, 8.5 שניות. אז הוא רץ יותר מהר. בשאלו אותו, עשית אימונים, מריצה? לא, כלום. אז מה האדם הזה? הוא חזק או חלש? כל אחד מבין שאם תיקח אותו מול איזה אצן אולימפי ותעשה בדיקת מסת שריר, אז ההוא של האולימפיאדה רץ הרבה יותר מהר, והשרירים שלו הרבה יותר זה, והסיבולת לב ריאה שלו הרבה יותר גדולה, ומבחינת גוף,
הצן האולימפי הרבה יותר גיבור מהאבא הזה. אבל ברגע של אמת, האבא הזה, בגלל שיש לו מוטיבציה רוחנית, אז הגוף שלו מנצח, הגוף שלו יותר חזק. זה לא גבורה שבאה משכיבות צמיחה. זה גבורה שבאה מרוח גדולה, מאהבה גדולה. אז מתתיהו בניו, לא היית לוקח אותם בכפיפות שכיבות צמיחה מול היוונים, ודאי היוונים היום נצחים אותם. כל החיים שלהם מתאמנים על שרירים, ספרטה. כל מה שהם עושים. מה עושים הכהנים? הכהנים הגדולים, בוודאי הבנים של מתתיהו, בן יוחנן כהן גדול. בטח יש להם דברים יותר חשובים מאשר להתאמן כל היום לנפח את השרירים. אבל מכיוון שיש להם משהו רוחני שמוביל אותם, הם מסוגלים להסתער על מחנה יוון ולפרק אותו. אז מצד אחד זה גיבורים ביד חלשים, ומצד שני זה גבורות עצומות. כי שם השם הגיבור מתגלה עלינו. שם השם הגדול מתגלה עלינו. מה שאנחנו צריכים לעשות, כמו מתתיהו ובניו, לתת מקום בתוכנו לגדולה הזאת, לגבורה הזאת, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך, ששם השם הגדול והגיבור והנורא יתגלה עלינו. יש דבר מאוד מעניין, אני זוכר שפעם אבא, עליו השלום, לימד אותי, הראה לי את זה. כולנו מכירים את ההלכה שאומרת שכל ברכה שאין בה שם ומלכות אינה ברכה, נכון? זאת אומרת, אתה צריך להגיד ברוך אתה השם, חוץ מזה אלוקנו מלך העולם. מלבד ברכה שהיא סמוכה לחברתה. אבל האמת היא שלמעלה מחצי מהברכות שאנחנו אומרים כל יום, הם בלי שם ומלכות. זאת אומרת, שלוש תפילות ביום, כל אחת 19 ברכות, בכל הברכות האלה אין שם המלכות, כולם מסתמכות בדין ברכה הסמוכה לחברתה. לברכה הראשונה זה ברכת מגן אברהם. ברכת מגן אברהם לא כתוב אלוקנו מלך העולם. מה כתוב? כתוב אלוקנו, אלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, שואל תוספות, במסכת ברכות, איפה אלוקנו מלך העולם? אומר תוספות דבר מבהיל. פה מדובר על המלכות של השם שמתגלית עלינו דרך האבות הקדושים, שאברהם קורא בשם השם, שבונה מזבח, יצחק, הם מגלים את מלכות השם. אין לך אלוקנו מלך העולם יותר מזה. על ברכה שעליה מסתמכות 18 ברכות אחרות, זה המלכות הכי משובחת. אין לך אפשרות לומר אלוקנו מלך העולם יותר טוב מאשר לומר אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. תוספות מסכת ברכות, זאת המלכות האמיתית. אז יש למעשה פה, זה מלכות השם שמתגלית דרכנו. גבורת השם, גדלות השם שמתגלה דרכנו. מי שמסתכל מבחוץ, בעין לא בוחנת, עלול להתבלבל. למשל, אתה מסתכל על משה רבנו. מה משה רבנו? משה הוא הכי ענב, הוא הכי גאוותן. קורח אומר, משה הוא הכי גאוותן בתורה. איך אנחנו יודעים שזה הכי גאוותן? אז שמעתי את זה מהרב יניב. הוא אומר, איזה מילה בתורה יש לה את הגימטריה הכי גדולה? טוב, אתם לא יודעים, לא בדקתם. אז אני אומר לכם, יש מילה אחת, קוראים לה תסתרר. תסתרר, זה מה שאומרים קורח וחבורתו למשה, אתה מסתרר כי תסתרר לנו גם מסתרר. תסתרר, כמה זה בגימטריה? תסתרר, פעמיים טף, פעמיים רש, פעם אחת שין, 1500. אין מילה כזאת, עם כזאת גימטריה. זאת אומרת, אומרים לו, אתה חביבי האדם הכי, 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 זה מה שאומרים למשה. ובאמת התורה מעידה עליו שהוא ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. אז איך אומרים לו כזאת מילה?
אתה מתנשא עלינו, אתה מסתרר עלינו. באמת מי שמסתכל על משה מבחוץ, הוא נראה, מה זה שררה? הוא בא לפרעה, נכנס בו בכל הכוח. אומר לו, פרסה אחת לא תישאר פה. זה סוג של שררה. הוא עומד מול כל עם ישראל שרוצה לחזור למצרים. תגיד, דמוקרטיה, מה זה? הם רוצים לחזור למצרים, תן להם. לא, מה פתאום? ארץ ישראל, הוא לוקח אותם, קורא את הים. חוצפה, מה אתה קורא את הים? סליחה, כן. הוא מסתרר על הים. אבל זה הוא? ואנחנו מה? מה זה? אני עשיתי את זה? בכוחי עשיתי את זה? זה הקדוש ברוך הוא. הוא אמר לי, אז אני עושה, אני עושה בשליחותו. מה, אני הלכתי סתם לפרעה מעצמי, כי אני רוצה למלוך? מלכות השם מתגלית על משה רבנו. גם זה רמוז בגימטריה. שם הוויה זה שם יוד, כבב, כן, נכון? יוד, אחר כך ה' וכו'. תכפילו יוד בה', כמה זה? 50. תכפילו 50 בו', 300. תכפילו 300 בה', 1500. זאת אומרת, מה שנראה כמו כאילו השררה של משה, זה באמת לא. מלכות השם התגלה עליו. אתה מסתכל מבחוץ, זה נראה שררה, אבל באמת זה הענב מכל האדם אשר על פני האדמה. אין ענב כמו. אלא מה? מלכות השם מתגלה עליו. גדלות השם מתגלה עליו, גבורת השם מתגלה עליו. נוכחות השם, שם השם נקרא עליך, כמו על בית המקדש, כמו על כהן גדול. זה מה שקרה בחנוכה. שם השם הגדול נקרא עלינו. לכן יש לנו ארבע פעמים את המילה גדולה על הניסים, שוב תשימו לב. יש על גבורות שמתגלות בחנוכה, וזה גדולה גדולה. למה אני אומר את הדברים האלה? כי אם לפעמים אנשים מגדלים את הילדים שלהם. צריך לגדל אותם להיות בדרך של משה. זה עלול להיראות כמו גאווה. אז יבוא הקורח הקטן בפנים ויגיד, תעשה אותם קטנים. לא! ואשחה לגוי גדול. תגדלו ילדים גדולים, אבל לא גאוותנים, גדולים כי השם הגדול מתגלה עליהם. כי שם השם הגדול נגלה עליהם. שלא יבוא איזה כוח אחד ויגיד, תרוד את הראש, אל תסתררו, אני לא מסתרר, אני מסתרר, תהיו חלשים. מה אתם רודפים את החמישה מאה? אני חורב חמישה מאה? זה פסוק, ורדפו מכם חמישה מאה, אז אני עושה את זה. מה אתם מונים את בית המקדש? מה, איך אתם מעיזים? יש פה מסגד. זה הבית שלי. זה הבית שלו. מה, מישהו רוצה ללכת נגד אלוקים? הגדלות שמתגלית עלינו זה גדלות השם. ואנחנו צריכים לגדל ילדים גדולים. אני רוצה לומר לכם איזה משפט לגבי חנוכה. כל אחד שמסתכל במפה יראה את יוון. יוון היא מדינה קטנה. איך היא הצליחה להיות אימפריה עולמית? אז בשונה מרומא, יוון הייתה לה שיטה. יוון לא הייתה מחריבה את בית המקדשים או שוחטת עמים שלמים כמו שהרומאים עשו. יש תיאורים בגמרא, מה שרומא עשתה בכל מיני מקומות, בביתר הגמרא מספרת, ומה שעשו בירושלים, ובית המקדש החריבו אותו. היוונים אמרו, אין צורך. אין צורך להחריב את בית המקדש. בשביל מה להחריב אותו? בוא נחליף ליהודים את הראש. ואז הבית הזה ישמש לאלילות. למה להרוג את היהודים? בוא נחליף להם את הצ'יפ של הראש, והם יהיו חיילים שלנו. לא חבל, למה להרוג אותם? למה להשמיד עמים? למה להרוג את ירושלים? בוא נהפוך אותה לעיר אלילית. היוונים
בשונה מהרומאים, הם יש להם רק מטרה אחת, להחליף לך את הראש, ואז אתה שלהם והכל בסדר. הכל בסדר. ככה הם עושים עם כל העולם, ועם קטנטן, יוון היא מדינה קטנטנה, הופכת להיות תרבות עולמית. גם רומא היא ממשיכה של יוון. עד היום, אם אתה מחליף לבן אדם את הראש, ניצחת אותו. אין צורך להרוג אותו, אין צורך להחריב אותו, אין צורך כלום. זה מה שיוון עושה. ואז מתתיהו עומד עם 13 אנשים. איך מתתיהו מעיז להילחם באימפריה עולמית? אומר מתתיהו, אני אשתמש בשיטות שלכם. אם אתה רוצה להחליף לעולם את הראש, מספיק 13 אנשים. לא צריך יותר. פעם מישהו אמר משל. למה הדבר דומה? משל של ילדים, אבל משל נחמד. אומר, איך גפרור אחד יכול להדליק יער שלם? קצת חוצפה, לא? גפרור קטן, יער שלם? איפה הזה? מה זה הדבר הזה? פעם ראיתי כתוב, גפרור אחד יכול... איך יכול... מה זה? לא פייר. באמת, איך זה קורה? כי למעשה כל גפרור מגלה לכל חתיכת עץ שגם היא גפרור. מה עושה גפרור? מדליק איזה עץ אחד, הופך אותו לגפרור גדול, נכון? הוא מדליק שתי עצים, הופך גם אותם לגפרור גדול. זאת אומרת, כל גפרור אחד מגלה ליער שלם שהוא אש, שיש בתוכו את פוטנציאל הבערה. זה מה שמתתיהו עושה. מתתיהו אומר, כל עם ישראל הם מאמינים, רק מה? הם עוד לא יודעים עדיין. אני אגלה להם, והנה הוא מצליח. ולא רק כל עם ישראל, אלא כל העולם כולו. לכולם יש נשמה אלוקית. אולי היא רדומה, נעורר אותה, אז העולם כולו איתי. לא איתי, עם השם יתברך. זה משהו, צריך ללמוד אותו. זה נכון גם להיום. גם להיום. תראו איך עובדים אויבינו ושונאינו. יש לך צהל, נכון? צהל זה אחד הצבאות החזקים ביותר. אחד החזקים, ראיתי זה פעם, מקום שאומרים שהוא בעשירייה הראשונה בעולם, למרות שאנחנו עם קטן, אבל עם, צהל מנצח את כל האויבים שלו. איך תנצח אותו? תחליף לו את הראש. תשים לו כל מיני ערכים מוזרים, ואז הוא לא מסוגל לנצח אפילו לא עפיפונים ואפילו לא בלונים. הוא לא יודע להילחם בבלונים. למה? איך הצבא הכי חזק לא מסוגל לנצח בלונים? לקחת לו את הראש, השתלת לו ראש מבולבל. זה אסון, זה מה שקורה. מה אנחנו צריכים לעשות? כמו מתתיהו, להחליף את הראש, להחזיר את הראש למקום הנכון שלו. בשביל זה צריך להבין שצריך ללכת בגודל, הבו גודל אלוהינו, כי שם השם אקרא, הבו גודל לאלוהינו. צריכים ללכת בגדלות. זאת הדרך, אין דרכים אחרות. אם יוון מנהלת נגדנו מערכה להפוך לנו את הראש לראש מתייוון, אנחנו ננהל מערכה לכל העולם, שכל העולם יקרא כולו בשם השם. וזה רק חייב מוכין דגדלות, לא מוכין דקטנות. אנחנו חייבים לחנך את עצמנו, את ילדינו, את דורנו, לגדלות, הבו גודל אלוהינו. זה תפקידנו ואפשר דבר כזה לעשות. אלא מה, יש צריך לזכור שזה לא... זה גודל מתוך ענווה. איך אומרת חנה? אל תרבו, תדברו גבוהה גבוהה. למה? יצא עתק מפיכם. תיזהרו, לא ירבה לו סוסים. אסור למלך להרבות סוסים. מצד אחד צריך להיות מלא ענווה, דוד המלך, דוד הוא הקטן. מצד שני,
ירדוף אויביי ואשיגם ולא ארשיב את כלותם. למה? כי הוא יודע שזה לא ממנו. זה מתתיהו בנם, צד אחד הם חלשים, צד שני הם גבורה עצומה. כי זה גבורת השם שמתגלה עליהם. שמך הגדול והקדוף עלינו קראת. זה התפקיד וזאת המשימה, וזה ההמשך האמיתי של חנוכה בימינו. לקחת את הגדולה הזאת ולהמשיך אותה הלאה. וזה באמת פסוקים מפורשים. איפה זה? יש בספר ישעיהו, כאשר ישעיהו מדבר לעם ישראל, בנבואת השם כמובן, והוא מדבר בנבואת נחמו, נחמו עמי, קיבוץ גלויות, מה שכולם, ברוך השם, לא רק מכירים, אלא גם רואים וגם חיים וגם חווים את זה. אז יש שני פסוקים שם. יש פסוק אחד אומר, ואתה ישראל עבדי, יעקב אשר בחרתיך, זרע אברהם אוהבי, שאני אוסף אותך מכל העולם, אשר החזקתיך מקצות הארץ, קיבוץ גלויות, ומאצילי הקראתיך, ואומר לך, עבדי אתה בחרתיך, ולא מאסתיך. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אל תירא כי עמך אני. עם ישראל קורא לנו ישעיהו מלפני 2000 שנה, אחרי קיבוץ גלויות, אל תפחדו, אני איתכם, עמך אני, אל תשתע, כי אני אלוהיך, אימצתיך, אף עזרתיך, אף תמכתיך בימין צדקי. אין יבושו ויקלמו כל הנחרים בך. יהיו כעין ויובדו אנשי ריבך. תבקשם ולא תמצאם אנשי מצותיך. יהיו כעין וכאפס אנשי מלחמתך. אומרנו ישעיהו, אומרנו הקדוש ברוך הוא דרך ישעיהו, אל תפחדו, אני איתכם. אל תראי תולעת יעקב מתי ישראל, אני עזרתיך, נאום אדוני, וגואלך קדוש ישראל, הנה שמתיך למורג חרוץ חדש בעל פיפיות, תדור שרים ותדוק וגבעות כמות סטסים. זה הדיבור שמדברים אלינו נביאי ישראל, כי אנחנו באמת אמורים לקחת את הדיבור הזה, במיוחד בדור של אחרי קיבוץ גלויות, ולגדל עם גדול ועשך לגוי גדול. זה פסוק שנאמר לאברהם בהקשר לקיבוץ גלויות. לך לך מארציך ומולדתך ובית אביך אל הארץ אשר אראך, לך לארץ ישראל ושם תהיה גדול. אנחנו באנו עכשיו אחרי 2000 שנה לארץ ישראל, היינו קטנים, רמסו אותנו, דרסו אותנו, מחצו אותנו, מה לא סיפרו עלינו? מה, איזה עלילה לא העלילו עלינו? איך, איזה ביזוי לא ביזו אותנו? איזה רמיסה לא רמסו אותנו? הפכו אותנו לקטנים, בזויים. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, דרך עבדיו הנביאים, אתם באים לארץ ישראל, תחזרו לאברהם אבינו. תחזרו לבעשך לגוי גדול. לא מתוך גאווה חלילה, אברהם עפר ואפר. אבל הגדולה של השם מתגלית עליו. אז תתגדל. תתגלה. זה כל קדיש. אנחנו אומרים, מתגדל והתקדש מרבה. מתי מתגדל ומתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא? בזמן הגאולה, בעלמא דיברה חירותי וימליך מלכותי, שממליך את מלכותו, מביא את הישועה ומצמיע ומקרב את המשיח ויקרב משיחי. דרכנו, בחייכון וביומכון, ובחיי דכל בית ישראל, דרך העם ישראל כל הגדולה והקדושה הזאת מתגדלת. וכשאדם מכוון בקדיש, הוא שובר את כל הקליפות, הקליפין בישי. כך כותב הזוהר וכך אומר בית יוסף בשולחן ערוך. כשאדם אומר קדיש בכל כוונתו, מצד אחד הוא מעורר את הרצון העליון. הקדוש ברוך הוא אומר, אוי לו לאב שיגלה את בניו. אוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. כך מתחילה הגמרא, מסכת ברכות, כולנו מכירים, דף ב', דף ג', כך מתחילה הגמרא.
כשאתה מבין ששם השם הגדול נגלה עליך, ואתה צריך להיות מצד אחד ענב, מצד שני מלא גדולה. כשאתה מבין את זה, שברת את כל הקליפין בישים. שברת את כל המנולין דה פרזלה. שברת את כל הקליפות הקשות. זה אם רבי יוסף קארו בשולחן אורך מביא את הזוהר, בבית יוסף מביא את הזוהר, כנראה שזה זוהר מאוד חשוב, וזה חשוב מאוד שנדע שזה התפקיד שלנו. התפקיד שלנו בדור הזה במיוחד. ובאמת, מה התפקיד? איך אנחנו מבצעים? איך מצליחים באמת להפוך ראש? קל לדבר, איך עושים את זה? איך הופכים ראש? אז זה באמת עבודה גדולה. זה העבודה האמיתית שלנו. אם לא נדע איך עושים את זה, אז כל הגאולה חלילה עלולה להיתקע. אבל דוגמה אחת איך אפשר להפוך ראש, זה לומדים מדוד המלך. איך דוד המלך עושה? יש את הסיפור של דוד עם גוליית. אז ברשותכם אני אתחיל רגע מסוף הסיפור. מה קרה שם בסוף הקרב? בסוף הקרב כתוב שעם ישראל מסתער על הפלישתים, נצח אותם. ויקומו אנשי ישראל ויהודה ויריעו תרועה וירדפו אחרי הפלישתים עד בואכה גיא ועד שערי עקרון ויפלו חללי הפלישתים בדרך שערים ועד גת ועד עקרון. זה הסוף. עם ישראל נצח את הפלישתים. אבל איך זה מתחיל? איך הקרב מתחיל? מתחיל הפוך. כשהפלישתי, הראל, גוליית מקלל, וישמע שאול וכל ישראל דברי הפלישתי האלה, ויחתו, ויראו מאוד, מפחדים מאוד. עם ישראל מפחד. כל ישראל מפחדים. וכל ישראל קירותם את האיש, וינוסו מפניו. ויראו מאוד, פעמיים זה כתוב, רועדים, למה מפחדים? הוא שובר להם את הלב, איך הוא בא? ענק, גוליית, חמוש, כובע נחושת על ראשו, שיון קסקסים הוא לבוש, יש פה תיאור מפורט, שמה תיאור מפורט, אתם יודעים, זה מעניין. ומשקל השיון, 5,000 שקלים נחושת. למה הנביא מתאר לנו את המשקל של השריון של גוליית? מישהו הולך להכין שריון כזה? מה היא נפקה מינה? כנראה יש פה נפקה מינה. עם השריון הזה שוברים לעם ישראל את הלב, מנצחים להם את הראש. העם הגיבור הזה, שבסוף מנצח, צריך לשבור לו את הראש, לגלות, אתה לא מסוגל. איך עושים את זה? עם שריון, 5,000 שקלים נחושת, ומצחת נחושת על רגליו, וכידוע נחושת בין כתפיו, וחץ חניתו כמנור אורגים, ולהבת חניתו 600 שקלים ברזל, ונושא את זה. ככה שוברים את הלב, ואז עם ישראל בורח מפניו. מה צריך לעשות? אם הוא מנהל נגדנו שבירת הראש, מלחמה פסיכולוגית קוראים לזה היום, אנחנו צריכים להפוך את זה, וזה מה שדוד המלך עושה, דוד מלכה משיחה. קודם כל דוד הולך לשאול ואומר לו, ואומר דוד אל שאול, אל יפול לב אדם עליו, אל תפחד, עבדך ילך ונלחם עם הפלישתי הזה. שאול אומר לו, אתה לא יכול, אתה לא מסוגל, לא תוכל ללכת על הפלישתי הזה ללחם איתו. כי נער אתה, והוא איש מלחמה מן ההוריו. אומר דוד אל שאול, גם את הארי, גם את הדוב יקה עבדך, קטן עליי. ויצאתי אחריו, הוא בא הארי ואת הדוב ונשא עשה מהעדר, ויצאתי אחריו, תראו את התיאור הנחמד הזה, והצלתי מפיו ויקום עליי, קם עליי האריה, והחזקתי בזקנו,
דוד אומר, תפסתי בזקן של האריה, והקיטיב ועם איטיב. כאילו, מה אתה מפחיד אותנו? אל תפחיד, אל תשבור את לב העם. גם את האריגם אתה לא ביקר, דרך הוויה הפלישתי, הרד הזה כאחד מהם, כי חירף מערכות אלוקים חיים. שימו לב, שזה מדובר במלחמה פסיכולוגית, זאת הסיבה שבגללה דוד לא לוקח את השריון. דוד רוצה להראות לכולם שפלישתים זה בלון נפוח, של בלון לא צריך חץ שלוש, לא צריך תותח מרכבה, סימן חמש, מספיק סיכה. ודוד לוקח אבן, והוא לוקח, והוא ניגש, ויש פה תיאור גם כן מאוד מעניין, כן? אומר לו דוד לגוליית, גוליית, תרד מהנפיחות שלך. היום הזה יסגרך אדוני בידי, והקיטיך, וסרתי את ראשך מעליך, ונתתי פגר מחנה פלישתים היום הזה לאיפה שמיים ולחת הארץ, וידעו כל הארץ כי יש אלוהים בארץ. מה אתה מתגרה בו? מוריד לך את הראש, יאכלו אותך ציפורים, בשביל מה? דוד הולך לשבור לו את הרוח. ובאמת זה מה שהוא עושה. עם האבן הזאת, הוא פוגע, הורג את הפלישתי, לא מספיק, חותך לו את הראש, אתם רואים, הוא מת, הבלון הזה סתם. העם אומר, וואו, סתם הפחידו אותנו? סתם פחדנו 40 יום? סתם נבעלנו? מה, אנחנו טיפשים? מזה ברחנו 40 יום? הם בתוך שנייה עושים תשובה, ויריעו, ואז הם מסתערים על הפלישתים, והסיפור כבר ידוע. כך דוד בונה בעם ישראל את האומץ, מחזיר אותו לעצמו, וזה בדיוק מה שעושה מתתיהו. וזה בדיוק התפקיד שלנו. זה התפקיד שלנו. לגלות לעם ישראל שהוא גיבור, ששם השם הגיבור נקרא עליו, ששם השם הגדול נקרא עליו. ואני רוצה לומר לכם, אחיי ורעיי, אני גדלתי בבית של הרב אליהו. כשהייתי ילד, וראיתי איך אבא מחנך אותנו, ואמרתי, הוא רך איתנו מדי. הוא מעלים עין יותר מדי פעמים. ורק כשגדלתי הבנתי שהתפקיד של האבא כשהוא חינך אותנו היה לתת לנו כוח, לתת לנו אומץ, לתת לנו מוחין דגדלות. זה היה המטרה שלו. לגדל אותנו כמה שיותר וכמה שיותר גדלות. זו הייתה המטרה. ולכן תמיד הוא רק חיזק אותנו. הוא אף פעם לא שבר אותנו. לא שבר לנו את המילה, ולא שבר לנו את המצב רוח, ולא דחס אותנו, ולא דחק אותנו, ולא רק להעצים אותנו, רק להגדיל אותנו. רק להגדיל את המחשבות שלנו, להגדיל את הרצונות שלנו, להגדיל את ה... רק לחזק, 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 רק לבנות, הבו גודל. זה היה הדרך שלו. זה הייתה הדרך שהוא חינך לא רק אותנו. כל מה שהוא עשה, בקהילה ובכסת שלו, כך הוא היה עושה. כשהוא הולך מסתובב בכל הארץ, זה היה הדיבורים שלו. אני כמה פעמים שאלתי אותו, אבא, למה אתה לא אומר להם ככה? למה אתה לא נותן להם מוסר? למה זה? למה פה? הוא היה מחייך. לא, אפילו לא אומר לי לא. לא אומר לי למה, אני טועה, לא כלום. רק היה מחייך. מעין כשתגדל תבין כזה. ועם השנים הבנתי. תפקידו לגדל.
לגדל, לגדל, לגדל. אב הוא גודל. ובאמת, אחי ורעי, הדבר הזה עובד. עובד, וזה זה, לא רק שזה תפקידנו, זה גם דבר שאנחנו צריכים אותו להעצים. אני רוצה לומר לכם משהו בהקשר לזה. יש באמת בפרשיות השבוע, בפרשיות שאנחנו קוראים אותן עכשיו, רואים את זה אצל יעקב ויוסף. נכון? יוסף חולם חלומות גדולים. שמש וירח, 11 כוכבים, נכון? רואים? הוא בא עם החלומות הגדולים, האחים מקנאים בו. חכמנו אמרו, ואביו שמר את הדבר. הוא שומר את הדבר. מה זה שומר? שומר ומצפה מתי זה יתקיים. כן? אחר אחד הוא אומר לו, תיזהר, אל תמשוך אש, אבוא נבוא וכו'. מצד שני, הוא קונה לו כתונת פסים. רש"י אומר כתונת פסים, כתונת פסים זה הבגד של המלאכים. כן, כן תלבשנה בנות המלך מעילים. הוא מצד אחד בונה בו את האמון, מצד שני הוא אומר, תיזהר, לא למשוך אש. ורק מתוך זה אפשר להבין איך יוסף, גם כשהוא בתוך הבור, השם עמו. הוא לא נבהל. תמיד השם עמו. שמעתי איזה פירוש מאוד יפה. כתוב על יוסף, כשאשת פוטיפר מנסה לפתות אותו, אז וימאן, נכון? כתוב וימאן, כזה משלשלת. יש בפרשה, חוץ מהמבאן הזה, עוד וימאן אחד. איפה? שכשבאים ליעקב ואומרים לו, טורף טורף יוסף, וימאן להתנחם. פירוש, יעקב לא מתייאש מיוסף. אז שמעתי מאיזה ראש ישיבה, שישיבה תיכונית בצפת, שזה מתאים לו, הוא אומר, מאיפה בא כוח ליוסף לעמוד מול הניסיון? והימאן הזה, מתוך שאבא שלו האמין בו, ולא הסכים להתייאש ממנו. וימאן להתנחם של יעקב, יש כוח לוימאן. כתוב שכשהוא עומד מול הניסיון, דמות אביו נגלתה לו. שאבא שלו לא התייאש ממנו, אבא שלו האמין בו. וגם כשהכל דיבר הפוך, אבא שלו ממשיך להאמין. ולכן גם כשהוא בכלא, הוא לא מאבד את רוחו. הוא ממשיך. וכשהוא מגיע לפני פרעה, הוא לא עומד כמו עבד. הוא עומד כמו מלך. הוא עומד לפני פרעה, אמר לו, ואתה יראה פרעה, איש חכם ונבון, מי שם אותך יועץ למלך פתאום? אתה עבד, אסיר, עוד דקה מחזירים אותך לכלא, תירגע. הוא לא מדבר ככה. יוסף מדבר בגודל, הבו גודל. הבו גודל. הוא מדבר כמו מלך, הוא אומר לו, אני בלעדיי, אלוהים ינת, זה לא מתוך גאווה, זה מתוך ענווה שמביאה אותו להיות מלא ברוח השם. ויש לזה פירוש יפה, שמעתי אותו מהרב יצחק סבתו, מאוד נהניתי. דבר נחמד, אנחנו קוראים על יוסף בפרשה, כתוב על יוסף בפרשת וישב, כמה וכמה פעמים את המילה חן, גם הרבה הזדמנויות, אבל הראשונה כתוב על יוסף, וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו, וימצא יוסף חן בעיניו, על שר הטבחים. אז הוא אומר, תמיד תחפש את המילה חן, תמיד זה נמצא בהקשר למציאה. למה בהקשר למציאה? למה צריך למצוא? מה אתה אומר? כי חן, זה לא היופי החיצוני,
זה היופי הפנימי. תחפש, תמצא אותו. לא תחפש, לא תמצא. לכן כתוב, מצא חן במדבר, עם שרידי חרב. תחפש, אתה תראה את החן המיוחד שלו. משה אומר, אם נא מצאתי חן בעיניך. והשם אומר לו, כי מצאת חן בעיניי. תמיד זה בהקשר של מציאה או של נסיעה. ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. הגמרא אומרת, שבאמת אם היית מסתכל עליהם בחוץ, הייתה ירק רוקת, לא משהו, אבל כל אחד היה רואה בה את המשהו הפנימי, אז כל העולם פתאום, וואו, איזה פלא זאת האסתר הזאת, כי יש לה משהו פנימי. נדמת לכל אחד ואחד כאומתו. זאת אומרת, חן זה פנימי. על יוסף כתוב, הימצא יוסף חן בעיניו. אבל כשיוסף כתוב שהוא זכה דעתו קצת, אז כתוב, והיא יוסף יפה תואר ויפה מראה. כולנו מכירים את רש"י שאומר, שיוסף מתחיל לסלסל בשערו. זאת אומרת, יופי חיצוני, נכון? ואז כתוב, ותישא אש את אדוני ואת עיניה אל יוסף. פתאום יוסף מתבלבל. במקום להמשיך עם החן הפנימי שלו, הוא מטפח את היופי החיצוני. נפלה עליו המרשעת הזאת. ואז זורקים אותו לכלב, שם הוא חוזר בתשובה, ושם שוב יוסף חוזר אל החן שלו הפנימי. כתוב, ויתן השם את יוסף, ויהיה השם את יוסף, וית אליו חסד, ויתן חינו בעיני שר בית הסוהר. שוב חוזר אליו החן. כנגד היופי החיצוני, שהוא טעה בו לרגע, אז הוא אומר, יש חן מול יופי. שלפעמים, החן, אם יש גם את החן וגם את היופי, אז זה בסדר. אבל לפעמים הוא להיות מסוכן, אם זה לא במקום נכון. כתוב בהלכה, יפת אלוהים ליפת וישכון בו על השם. זאת אומרת, יש מקום שבו היופי של יפת שוכן באל השם, באוהל, לא בהיכל, בחוץ. אם יש לך את היופי הפנימי, יש גם מקום לחיצוני. אבל אם לא, זה אסון. כאן כתוב אצל עם ישראל בספר יחזקאל, שעם ישראל ותיפי בי מאוד מאוד ותצלחי למלוכה, ויצא לך שם בגויים ויופיח, כי כליל הוא בעדרי אשר שמתי עלייך, ותבטחי ביופנך ותזני על שמך וכו'. יחזקאל, פרק ת' זין, לצערנו, הפרק הכואב הזה, שמספר איך שזה הופך להיות חיצוני, אז הוא אומר, יש אפשרות לפעמים, כשיש את החן הפנימי, אז היופי החיצוני לא מזיק. יש רק את החיצוני, הוא אסון. וזה ההבדל בין תרבות יוון לתרבות ישראל. בין היפת אלוהים ליפת, היופי, כן? זה יפת, היופי החיצוני. לבין לענבים ייתן חן, מצא חן במדבר, עם שרידי חרב. שזה היופי הפנימי, היופי המוסרי, כל מי שיש בו חן, בידוע שיש עליו יראת שמיים, כן? שזה מעיד על לענבים ייתן חן. וזה העניין של חנוכה. חנוכה, לא במקרה קראו לו בשם הזה, כי עניינו להדגיש את החן שיש לעם ישראל, וזה רמוז במקום בהפטרה שאנחנו קוראים אותה בחנוכה על המנורה של זכריה. אז מה כתוב שם בסוף על המנורה של זכריה? תשועות חן חן לה. יש לה למנורה חן מיוחד. חן מיוחד. והחן הזה יש לו כוח לתפוס את כל העולם. הנה יוסף מצליח עם החן שלו לשבות את לב פרעו. הפרא הזה, אבי אבות בית העבדים, אבי אבות הממתת שערי תומה, הוא רואה את יוסף, הוא נשבע בקסמו. אחשוורוש הזה,
מלך טיפש או מלך חכם, אבל מלך גס בטוח, רואה את אסתר, הוא בשוק, הוא נשבע. לא רק הוא, כל המאה עשרים של המדינות נשבים בקסם הזה. זה חנוכה. זה חנוכה. לקחת את החן הזה, ולענבים ייתן חן. לקחת את החן הזה ולהשתמש בו, שזה חן של, שהוא יופי פנימי, שהוא מצליח לנצח את הכל. זאת העבודה שלנו. זאת העבודה של חנוכה, זאת העבודה שלנו, ואנחנו צריכים איתה להמשיך, כי זה גם התפקיד שלנו, התפקיד של עם ישראל, הוא לקחת את האור הזה ולהפיץ אותו לכל מקום. ויש עליו דבר מעניין, ביור הגרא כותב בספרו, שכשיש את החן הפנימי, גם היופי לא מזיק. לכן כתוב על רחל שהייתה יפת תואר ויפת מראה, לשבח, כתוב על רבקה שהייתה יפת תואר ויפת מראה, על רחל, ידוע. אז הוא אומר, הנה שלמה המלך אמר בסוף משלי, שקר החן והבל היופי. אישה יראת השם ותתעלל. מצד שני, אנחנו רואים שהכתוב משבח את האימהות ביופי. ובאמת מצינו גבי האימהות אשר השתבחו בחן וביופי. וגם ברבקה כתיב הנערה טובת מראה מאוד. וצריך לומר, אומר הגאון מווילנה, והפירוש בפסוק כך הוא, שקר החן והבל היופי כשהם בלי יראת השם. אז הם כמו נזם, זהב ואף חזיר. יופי חיצוני בלבד, בלי שום מוסריות. אבל אישה יראת השם היא תתעלל, רוצה לומר, תתעלל גם בחן וגם ביופי. וזה היה האימהות. וכן הוא אומר הפסוק, אל יתהלל חכם בחוכמתו ולא הגיבור בגבורתו, ולא העשיר באושרו, כי אם בזאת יתהלל המתהלל השכל ויודעו אותי, הוא אומר שהפירוש, חוכמה לבד היא מסוכנת. זה אפשר להגיע לחוכמת יוון. חוכמה יוונית מגיעה למצב שבו אתה אומר, אומר אריסטו, יש לך ילד, לא מוצא חן בעיניך, תקבור אותו חי. לגיטימי, חוקים, מוסרים. מה, מישהו יכול לחייב אותך לגדל את שאתה לא רוצה? זה הפילוסופיה של אריסטו. חוכמה בלי מוסר. בהיגיון הוא יכול להסביר לך יפה למה זה בסדר. שכל אישה שמתחתנת, תיבעל להגמון תחילה. הוא, למה לא? מיסים אתה משלם, תשלם גם את זה. בחוכמה אפשר להגיע לעיוותים מטורפים. מטורפים, הם הגיעו לעיוותים מטורפים. על זה נאמר, היית לחכם בחוכמתו, אבל אם יש השכל וידוע אותי, אז יש ערך לחוכמה. אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה. אשר, כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. יש ערך לגבורה, יש ערך לאושר. אברהם היה עשיר, התורה משבחת אותו באושר שלו. וזה התפקיד לקחת את ה... לכן בית מקדש נקרא נויו של עולם. כי מבפנים יש לו מקום קדוש, אז גם בחוץ יש לו מקום קדוש. יש ערך ליופי כשהוא יפת אלוהים ליפת, כשהוא שוכן באוהלי שם. אני אומר את הדברים האלה, זה נשמע במקום אחד כמו באמת דרשה. אבל זו דרשה שהיא דורפת מאיתנו. כמו שרבי עקיבא דרש מתלמידיו מוכין דגדלות, והוא ידע שזאת הדרך היחידה שבה אפשר לנצח את רומא. בלעדיה לא תנצח אותם. הם אומה עם... כבשה עולם. אתה לא יכול לבוא אליהם במוחין דקטנות, בשנאת חינם, כמו שחלילה היה אצל 24 אלף תלמידה, ולנצח אותם. אם אתה רוצה לנצח אותם,
אתה צריך לבוא בתיקון עולם. רק שם, רק בדרך הזאת. אתם מדברים על העולם? אנחנו מדבר על העולם. כך מנצחים את יוון. אתם מדברים על העולם? ירושלים, אורו של עולם. אתם מדברים על התיקון הגדול? אז אנחנו מכירים את הדרך של אברהם, שהוא האדם הגדול בענקים. אנחנו יודעים לדבר בשפת הגדולה. זה הסיפור של חנוכה. אני רוצה לברך את כל המאזינים, את כל הצופים, את כל הקהל הקדוש שיושב כאן. אנחנו עכשיו נמצאים כאן באילת. אילת שהרבה אנשים חושבים שזאת עיר של תיירות ושל חוף, שכולה חוף ים. ממש לא. מי שמסתובב כאן באילת רואה פה הרבה ישיבות, הרבה אולפנות, הרבה מדרשות, הרבה תורה, הרבה קדושה. לא יודע אם הצופים בבית יכולים לראות את הקהל, אבל יש פה, ברוך השם, קהל גדול של רבנים, של איגוד רבני קהילות, וכל העיר מלאה תורה, לא רק עכשיו, אלא כל השנה כולה. ממש יפוצו מעיינותיך החוצה, יהי רצון שאילת תמשיך להיות עיר הקודש, ותהיה בה בחינת מוסיף והולך כל הזמן, וכך יהיה גם בכל רחבי ארץ ישראל, יהי רצון שנזכה למקום הזה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך חיבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. ועלמה דיברך ירותה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה וקרב ושיחה. ויפה יחון וביום יחון וכי לכל בית ישראל, בעד אלה בזמן קריד ואמרו אמן. ושמי רבה מברך לאמן אמן, ברך ושתבח ופתר ויתמה ויתנסה ויתדה ויתלה ויתלה שמי וקדשה ויתה. ולם כל ברכתה שירתה תפקתה ונחמתה ואמן ואמן ואמרו אמן. אז ישראל ברב נער אתם גם וכל תמידי אתם גם ועסקים בו את הקדושת ביבת רדם ואתה ואתה ולמה לא חם כנעד ובעד ובשכנות